אם יש משהו שמשגע אותי ואני מרגיש שהוא כבר יצא מכלל שליטה, זה תופעת הטיפים בכל מקום לכל נותן שירות במדינה הזאת. שבוע שעבר אני יושב כאן בבית קפה סמוך בתל אביב, ניגשת אליי מלצרית שהדבר האחרון שאני נראה שבא לה לעשות בחיים האלה זה להיות מלצרית. מגישה לי את התפריט, אני מבקש ממנה בנימוס, אספרסו בבקשה. היא שואלת אותי, עוד משהו? אני אומר לה, מה יש? אומרת לי, הסתכל בתפריט. כבר לא הבא לי על כלום, אמרתי לה, רק אספרסו. המלצרית לקחה את ההזמנה של האספרסו, אני חושב לעצמי כמה זמן זה כוס אספרסו. 3, 4 דקות, 5 דקות. בזמן הזה הספקתי ללכת לשירותים, חזרתי, עדיין אין אספרסו על השולחן. 20 דקות לכוס אספרסו. מה הזמנתי? ארוחת בוקר זוגית עם גבינת קשקבל? סוף סוף הגיע האספרסו. נותן שלוק, קר. 20 דקות אני מחכה, מגיע לי אספרסו קר. אמרתי, יאללה, בוא נזמין חשבון. מציתי את כל החוויה הזאת, אבל מסתבר שגם להזמין חשבון זה אירוע בפני עצמו. מה לא עשיתי? קראתי לה, נופפתי ידיים, צעקתי מלצרית, כלום, כלום. הבחורה לא איתי. הבנתי שאם אני רוצה לישון הלילה בבית ולא במסעדה, כדי שאני אקום בעצמי למלצרית ואבקש חשבון. קמתי למלצרית וביקשתי ממנה, סליחה, אפשר חשבון בבקשה? מסתובבת אליי ואומרת לי, לך לשולחן, אני אביא לך. נשמתי, הלכתי לשולחן וחיכיתי. המלצרית מגיעה עם החשבון, אני מנצל את הסיטואציה כדי לרמוז לה שהחוויה לא הייתה איי-איי, שמישהו שם ייקח את זה לתשומת ליבו, אז אני שואל אותה, לקח קצת זמן, אה? מה היא עונה לי? טיפ באשראי? על מה טיפ? על מה? איזה שירות מיוחד מצריך הגשה של אספרסו? קר. מה נהיה מהמדינה הזאת? כל מקצוע במדינה דורש ממך טיפ. שליח פיצה מבקש טיפ, שליח פרחים מבקש טיפ, מתדלק מבקש טיפ. עוד מעט, בן אדם בחניון שמוציא לך את הכרטיס ירצה גם טיפ. מה זה טיפ? מרגיש לי שצריך שנייה לעשות סדר במושג הזה. טיפ או תשר בעברית תקנית הוא סכום כסף אותו מעניק לקוח לעובד שממנו קיבל שירות אישי טוב, בנוסף למחיר הבסיסי של השירות. גודל הסכום תלוי בנוהג המקובל באותו אזור, היקף השירות ושביעות רצון הלקוח. עכשיו, אם לא קיבלתי שירות טוב, או שהוא ממש לא לשביעות רצוני, גם אז אני צריך לשלם טיפ? מה שכתוב בתפריט אמור כבר לכלול את כל העלויות שמסביב, כולל השירות והמלצרית. הטיפ הוא האזור שלי להביע את הערכתי או אי-הערכתי לאיכות השירות. מלצרים שהרגשתי שהתאמצו לתת לי שירות טוב ובא לי לפרגן להם, אני גם מפרגן להם יותר מ10%. כמה שנראה לי בחוויה באותו רגע. אבל מלצרית שהגישה לי רק אספרסו, וכדי להזמין חשבון הייתי גם צריך לקום אליה במיוחד, כי היא לא כל כך ספרה אותי. על מה מגיע לטיפ? אבל מאחר וזה נהיה כבר כל כך ברור שכל נותן שירות במדינה מקבל גם טיפ, נוצר מצב אבסורד שלי, עודד, אין מקום להביע את תודתי והערכתי לשירות, אם מגיע כמובן, ונותן השירות מצידו כבר לא צריך להתאמץ לתת שירות טוב, כי טיפ הוא יקבל בכל מקרה. כך נוצר מצב שהטיפים שהפכו לברורים אלה דווקא פגעו באיכות השירות ובחוויה של הלקוח. הנותן שירות מצידו רק רוצה לדעת מאיפה לקחת את הטיפ. מה עשית בסוף? מה עשיתי? שילמתי. אמרתי לה, כן, מהאשראי. בקיצור, אני מקווה שבפעם הבאה שאני אשב בבית קפה ואני אקבל שירות לא טוב, יהיה לי גם את הכוח פשוט לא להשאיר טיפ. בטח אם קיבלתי אספרסו קר.